אנחנו נפתור שאלה עכשיו משאלון 482 חורף 2014. שאלה אחת, סדרה חשבונית, ויש סעיף אחד שמתייחס בקטנה לסדרה הנדסית. אז אפשר להתייחס אליה כאל מעורבבת, אבל בעיקרון אפשר לסווג אותה כסדרה חשבונית. הקישור השאלה נמצא פה למטה, ויש פה זבוב שמתרוצץ כבר כל הצילומים. נתוני הסדרה החשבונית עולה, A1, A2, A3, AN וכו'. נתון A1 כפול A4 שווה A2 בריבוע. הראה כי האיבר הראשון בסדרה החשבונית, A1 כלומר, שווה להפרש הסדרה, שווה ל-D. מה מומי? לא מקדישים מחשבה. יש כלל עבודה שאמרנו, כל פעם שאנחנו רואים איבר גדול, שהוא לא A1, גדול מ-A1, נפרק אותו. נפרק אותו, מה זה אומר? לפי נוסחת איבר כללית. מה אומרת נוסחת איבר כללית? AN שווה A1 ועוד D, הפרש הסדרה, כפול N מינוס 1. אני אוהב לחשוב את ה-D לפני, למרות שבספרים זה מופיע אחרי, ה-D. אז A1 יש לי, אמרנו לא נוגעים. כפול A4. כמה זה A4 לפי הנוסחה? הוא שווה ל-A1. ועוד N-1, 4 פחות 1 זה 3, 3D. שווה A2. כמה שווה A2? A1. 2 מינוס 1 זה 1, 1 כפול D ועוד D. וכל זה בריבוע. נפתח סוגריים, A1 כפול A1 זה A1 בריבוע, ועוד A1 כפול 3D, נרשום 3D כפול A1, שווה. A1 ועוד D בריבוע, אפשר לפתוח את זה כנוסחאות כפל מקוצר, מי שזוכר, מי שלא, מותר לעשות ככה. בסדר? כי מה זה A1 ועוד D בריבוע? זה A1 ועוד D כפול עצמו, זה זה. אז אפשר לעשות זה כפול זה. זה כפול זה, זה כפול זה, זה כפול זה. אני אפתח את זה לפי נוסחות כפל מקוצר, זה אומר זה בריבוע. ועוד 2 כפול זה כפול זה, זה 2D כפול A1, ועוד האיבר הזה בריבוע. טוב, יש לנו A1 בריבוע ו-A1 בריבוע בכל אגף, אפשר לשמוט את זה, בעצם זה נופל. הרעיון זה שאני בעצם מחסיר A1 בריבוע. אוקיי, אז בואו נמחק את זה. זה אני מעביר לצד שני במינוס. שימו לב שזה אותו דבר. 3D A1 מינוס 2D A1 שווה D בריבוע. אתם רואים שזה וזה אותו דבר? יש לי 3 כאלה, DA1, DA1, 3 כאלה, פחות 2 כאלה. נשאר לי 1 כאלה. DA1, יש לי 3 כאלה, פחות 2 כאלה. אז נשאר לי 1 כאלה. וזה שווה ל-D בריבוע. בעיה קצת, כי יש לי פה שני נעלמים. אבל בעצם אני יכול לחלק ב-D. האם מותר לנו לחלק בנעלם, במשהו שאנחנו לא יודעים כמה הוא? לא, אסור. כי אולי הוא שווה 0, ואז מוצאים את עצמנו, מחלקים ב-0. אבל D, הפרש של סדרה חשבונית מהסוג הזה, הוא לא יכול להיות 0, אחרת הסדרה עומדת כל איבר, לא מוסיפים לו כלום. כן? 2 ועוד 0, והאיבר הבא ועוד 0 ועוד 0. אז מותר לנו לחלק, היות ו-D שונה מ-0, רצוי לרשום ככה. לחלק ל-D, D שונה מ-0. אז פה אני ארשום את זה ככה, נכון? זה וזה מצמצמים, A1, D בריבוע, מה זה D בריבוע? זה D כפול D. מצמצם, והנה מה שביקשו. תוכיח שהאיבר הראשון בסדרה שווה להפרש הסדרה. אז הנה הוכחנו ש-A1 שווה ל-D. ובטח נעשה בזה שימוש בהמשך. אנחנו בסעיף ב'. בואו נקרא את הסעיף ב'1. שלושת האיברים, A4, A6 ו-A9, A9 של הסדרה החשבונית מהווים סדרה הנדסית. כלומר, אלה איברים בסדרה החשבונית, אבל הם סדרה הנדסית. A4 הוא האיבר הראשון בסדרה ההנדסית. מצא את מנת הסדרה ההנדסית.
מה זה מנת הסדרה? כמו שבסדרה חשבונית יש הפרש, בסדרה הנדסית יש מנה. מה זה מנה? תוצאת חילוק בין שני איברים סמוכים. כלומר, אני רק אעשה סדר. נניח שהסדרה B היא הסדרה הנדסית, האיבר הראשון שלה זה A4, האיבר השני שלה זה A6, והאיבר השלישי שלה זה A9. איך מוצאים מנה? עושים B2 חלקי B1. או מה עושים? B3 חלקי B2. זה נותן לי את המנה של הסדרה הנדסית. בואו ניקח את זה, B2 חלקי B1, Q זה סדרה, זה מנה מסומנת. B2 חלקי B1, מי זה B2? A6 חלקי B1 חלקי A4. עוד פעם חזרנו לכלל. כל פעם שאנחנו רואים איבר שהוא גדול מ-A1, נפרק אותו לפי נוסחת איבר כללי. תזכרו, אלה איברים בסדרה הנדסית. אבל אם אני רוצה לקבל את A6, A6 הוא איבר בסדרה החשבונית שלנו, אז אני יכול להשתמש בנוסחה של איבר כללי בסדרה החשבונית. כנ"ל את A4, הוא איבר בסדרה החשבונית. אם אני רוצה, אני יכול לבטא אותו בעזרת הנוסחה של איבר כללי בסדרה החשבונית. איך זה הולך? זה הולך A1 ועוד N מינוס 1, כלומר 6 פחות 1, שזה 5 כפול D. איך הולך A4? A1 ועוד N זה 4, 4 פחות 1, 3, 3D. איך אפשר להתקדם עם הביטוי הזה? בואו נראה. זוכרים מה היה גילינו קודם? ש-A1 שווה ל-D. אז בכל מקום שיש A1, אני יכול להחליף D. כי הם שווים. מה קיבלתי? שימו לב, זה המנה, כל הדרך. זה 6D, D ועוד 3D זה 4D. D ו-D מצטמצם, קיבלנו 6 חלקי 4, 6 חלקי 4 זה 1.5. מנת הסדרה זה 1.5. אנחנו ממשיכים לבית 2. בית 2 לדעתי חוזרים חזרה לסדרה החשבונית. בואו נראה. סכום שלושת האיברים שבתת סעיף בית 1 הוא 133. סכום שלושת האיברים שבתת סעיף, אתם יודעים מה זה תת סעיף? תת סעיף, הם אמרו את השם שלו, בית 1, בית זה הסעיף הראשי, תת סעיף זה סעיף שנמצא בתוכו. כתבו לנו, בית 1 הוא 133. מי זה האיברים שבתת סעיף בית 1? זה A4, A6 ו-A9. אמרו שהסכום שלהם, הנה הסכום, זה 133. מצא את הפרש הסדרה החשבונית, את D. עוד פעם כלל העבודה. כל פעם שרואים איבר גדול, מפרקים אותו. אז עכשיו אני אעשה אותו יותר מהר, אפרק את זה יותר מהר. A4 זה A1 ועוד 3D. A6, כבר עשינו את זה קודם, A1 ועוד 5D. A9 זה A1 ועוד N זה 9, 9 פחות 1, 8, 8D שווה 133. אבל זוכרים, זה שווה ל-D. זה שווה D, וזה שווה D, A1 שווה ל-D. אז מה בעצם כתוב לנו פה? אולי נרשום את זה ככה, כמו שצריך. זה D, וזה D, ופה היה D. יש לנו D ועוד 3D, זה 4D, 5D, 10D ועוד 5D, 10D, 11D ועוד 8D, 19D. שווה 133, D שווה 133 לחלק ל-19, 133 לחלק ל-19, 7. D שווה 7, A1 ו-D שווים, אז A1 גם 7. A1 שווה ל-D וכל אחד מהם שווה 7. אבל מצאנו את מה שביקשו, את הפרש הסדרה החשבונית. סכום N האיברים, תקראו, הקישור לשאלה נמצא פה למטה. סכום N האיברים הראשונים בסדרה הנתונה מקיים SN גדול מ-11,977. מצא את ה-N הקטן ביותר המקיים את האי שוויון. קשה לי להבין מה זה. מצא את ה-N הקטן ביותר המקיים את האי שוויון. אני לא כופה על עצמי להבין סעיף כבר בהתחלה כל כולו להבין אותו. לא כל כך מבין, מצא את ה-N הקטן ביותר המקיים את האי שוויון. ונתון שהסדרה שלנו החשבונית מקיימת את זה. לא יודע.
אבל חברים, תמיד מתחילים ממשהו שכן יודעים. מה זאת אומרת כן יודעים? סכום של סדרה הנדסית, חשבונית, סליחה, זה שני A1, ועוד D כפול N מינוס 1, סוגריים גדולים, כפול N חלקי 2. אני אקח את זה ואני אשווה את זה. אני ארשום את זה קודם. שני A1. כמה זה A1? זה 7. 2 כפול 7 ועוד. D, D זה 7. כפול N מינוס 1, אני לא יודע מה זה N. כפול N חלקי 2. אני אבדוק. שווה. איזה N גורם לסכום הסדרה להיות שווה ל-11,977. 19,777. איזה N גורם לזה? אתם רואים? יש פה משוואה, היא נעלה מחד. אז בואו נראה, 11,977 שווה 14 ועוד 7N. 7 מינוס 1 זה מינוס 7 כפול N חלקי 2. 11 שווה 14 פחות 7 זה 7, יוצא לנו פה בסוגריים 7N פלוס 7 כפול N חלקי 2. אני אכפול את המשוואה הזו ב-2, מה שיקרה, זה יהיה כפול 2, 11,977 כפול 2, 23,954 שווה 7N ועוד 7, N. ה-2 הזה יצטמצם. הולכת להיות משוואה ריבועית כזו. אני עדיין לא יודע מה רוצים ממני כל כך, תכף אני אנסה להבין. נפתח סוגריים, 7N בריבוע, 7 כפול N, 7N. אז את זה אני אעביר לצד השני, ומפה זה יהיה מחשבון. 7N בריבוע, ועוד 7N, מינוס 23,954. בואו נמצא את N, מוד 5, 3, זה 7, זה 7, זה מינוס 23,954. N שווה 58, ו-N שווה מינוס 59. N הוא מספר טבעי, בסדרות N שלנו, גם נהוג לסמן מספר טבעי N, אבל N הוא מספר טבעי, זה מספר. המספרים שאנחנו מכירים, מאיפה? מטרום מגן, מטרום בית ספר או משהו, איך שקוראים זה. מספרים השלמים, חיוביים, 1, 2, 3, 4, 5 וכו'. אז, ולכן N לא יכול להיות מינוס 59. זה גם מיקום של איבר בסדרה. אז N שלנו 58. אבל שימו לב, אני השוויתי את הסכום לסכום הזה. ויצא לי שאם N 58, אם N יהיה 58, אם יהיו בסדרה הזו 58 איברים, סכום הסדרה יהיה זה. אבל הם לא רוצים שסכום הסדרה יהיה זה. מה הם רוצים? שהוא יהיה יותר מזה. אז אם אני אוסיף עוד איבר, במקום שיהיו 58, שיהיו 59 איברים, זה מבטיח לי שהסכום יהיה גדול מזה. שוב, 58 איברים נותנים לי בדיוק את הסכום הזה. ראינו. הם רוצים שהסכום, תמצא את N, ככה שהסכום יהיה גדול מזה. אז אני אבחר את 59, או מה דעתכם על 60? מה דעתכם על 61 ו-62, נכון? כל N כזה שאני אבחר, זה מבטיח לי שהסכום יהיה יותר מזה. עכשיו אני מבין. זו הכוונה שאמרו, מצא את ה-N הקטן ביותר המקיים את האי שוויון. כל ה-Nים האלה, 59, 60, 61, 62, 63, עד אינסוף, הם מקיימים את הדבר הזה, שהסכום יהיה גדול מ-11,977. אבל אמרו, אל תבחר לנו את כל אלה. תביא לנו את ה-N הקטן ביותר. N הקטן ביותר זה ה-59. זהו, זה הכל חברים, שמחתי לעזור לכם, אני אודה לכם, תעשו לייק לסרטון ותרשמו לערוץ. אנחנו ניפגש בסרטונים הבאים, אז תודה, ביי ולהתראות.